שבת פרשת יתרו. אנחנו אומרים כל שנה דבר פלא גדול, שמתוך כל פרשיות השבוע בתורה, השבת הזו, התוכן של הפרשה זה קבלת התורה, 10 הדיברות, וייתם לי סגולה מכל העמים. אי אפשר לחלק ציונים בתורה, כל מילה וכל פסוק זה קודש קודשים, זה מבורא עולם, אבל בכל זאת יש מושג של תוכן פרשה שאתה קורא שזה עולה לרמה גבוהה יותר, וזה הפרשה הזו, פרשת יתרו, שזה כל מה שיצאנו ממצרים והכל, עם ישראל, קבלת התורה והמצוות, הייעוד, המטרה וכו'. ודווקא הפרשה הזו נקראת פרשת יתרו, על שם יתרו, שכמו שידוע, אמנם יתרו היה חותן משה, היה לו חתן חשוב מאוד, אבל יתרו עצמו היה עובד אלילים, היה כהן אפילו אצל האלילים. הרי מדייקים מהפסוק שיתרו עצמו אמר שהוא ניסה את כל האלוהים שבעולם עד שהוא הגיע, את כל העבודה זרה, עד שהוא הגיע לעם ישראל. כי אתה ידעתי מכל האלוהים. אז איך זה דווקא פרשה כזו, שהפרשה עצמה היא פרשה כל כך יסודית וחשובה לעם ישראל, שם הפרשה זה יתרו, על שמו. נכון, הוא התגייר, וגרים זה חשוב, הכל בסדר, ואהבתם את הגר. אבל בכל זאת, אם רצו לכבד אותו, בגלל שהוא זיכה את משה בעצה, כמו שכתוב בתוכן הפרשה, אפשר לזכות אותו בפרשה אחרת. אני חושב שהפרשה הזו, אם לתת לה כותרת בשם, אז צריך לתת לה את צריך לתת לה את השם של משה רבנו, פרשת משה. וידבר השם אל משה לאמור, ואפשר לקרוא לפרשה, פרשת משה. משה קיבל תורה מסיני. אלא פה יש יסוד גדול בתורה, שרואים את זה בהרבה, יש לזה הרבה סימוכים לדבר הזה. דווקא פרשה שהיא 10 הדיברות, שזה תורה ועם ישראל, היא נקראת על שם יתרו, לבוא ולומר שהתורה פתוחה לכולם. כל הרוצה ליטול יבוא ויטול. דווקא מצאו לקרוא לפרשה הזו יתרו. עכשיו יבוא ויטול, לא צריכים אותם שלא יבואו, מה? לא, כל הרוצה, הכוונה היא אחרי שהיא, הכוונה היא בתוך עם ישראל. לא לתת לפרשה את השם של איזה גדול כמו משה רבנו, ואז זה יכול להיות חולשה. טוב, תורה זה משה, צריך להיות בדרגה שלו. אפילו יתרו, ברגע שהוא הגיע, אז כל הפרשה הזו נקראת על שמו. זה כמו שאומרים, משה קיבל תורה מסיני. סיני כידוע הר הכי נמוך, הכי פשוט. משה קיבל תורה מסיני. וזה חיזוק גדול. התורה הרי אין סוף. וזה חוכמת התורה, שהיא חוכמת אלוקים. כאשר מצד אחד, בתוך התורה יש אין סוף. הכל רשום בתורה, הכל נמצא בתורה. אני אומר את זה אין ספור פעמים. שאנשים, לפעמים רופאים, הם משתגעים. בן אדם נמצא במצב רפואי הכי קשה, והוא הולך לפרופסור באמת הכי גדול, המומחה הכי גדול שיש. והוא אומר לו, רגע, לפני החלטה על ניתוח, אני רוצה להתייעץ עם הרב. אפילו קחו עכשיו שהשיעור הזה יהיה באמת לרפואתו של הרב יוסף שלום בן חי המושה, שהוא עצמו, שעכשיו מטופל ונאבקים על חייו, הוא עצמו כמה הכריע נגיד הוא בן 102, אז נגיד ב-80 שנה האחרונות, כמה הוא הכריע בדברים רפואיים ובכלל בכל מיני דברים. והם עומדים נדהמים. אומרים, מה? כל הכבוד,
הרב בהלכה, הרב בתורה, מה זה קשור לרפואה? מה התשובה האמיתית? ורואים שברוך השם צדיקים לא נכשלים. ויש דברים מדהימים, שלפעמים רב אמר שונה מפרופסור גדול, ובדיעבד התגלה שהשיקול שלו היה שיקול נכון. זאת אומרת, זה לא... אלא יש כאלה שני דברים שמלווים. דבר ראשון, שבתורה יש את כל החוכמות. דבר שני, יש סייעתא דשמיא מיוחדת לבן אדם שהוא שקוע ולומד תורה. סייעתא דשמיא מיוחדת. זאת אומרת שמצד אחד בתורה היא הכל, אבל מצד שני כל אחד יכול לבוא וללמוד תורה. היום להבדיל, בן אדם רוצה להתקבל באוניברסיטה, ללמוד רפואה, אפילו היום משפטים, כל דבר. יש איזה מינימום שהוא צריך לבוא לשם בשביל להתקבל בכלל ללימודים. אם אין לו את המינימום הזה, הוא לא יכול להתקבל. אז הם נוסעים לחוץ לארץ לעשות לימודי רפואה פה ופה וזה, ואחרי זה הם באים לארץ. בתורה אין דבר כזה. בתורה בן אדם שגם בגיל 40 לא ידע א' ב' יכול לבוא ללמוד תורה. מי לנו כרבי עקיבא? שעד גיל 40 לא למד ולא שנה, ובסוף הוא נהיה רבי עקיבא הגדול עם 24,000 תלמידים, של כל התורה שבעל פה זה רבי עקיבא. שמשה רבנו, כשהקדוש ברוך הוא הראה לו את רבי עקיבא, היה לו חולשה. משה היה לו חלשה דעתו, כשהוא ראה מה רבי עקיבא דורש בתורה. ותבינו, זה רבי עקיבא שעד גיל 40 היה בור ועם הארץ. זה לא רק היה בור ועם הארץ, הוא אפילו שנא תורה, הוא שנא חוכמה. אז דבר מדהים, אם אתם מסתכלים על זה בשתי הזוויות, מצד אחד בתורה יש את אם כל החוכמות, אני אסור להתייאש. ומצד שני כל אחד שייך לתורה. זה איתו. זה נקודה ראשונה. נקודה שנייה, וישמע יתרו כהן מדיין, אומר רש"י במקום, מה שמועה שמע ובא. קריאת ים סוף ומלחמת עמלק. יש כאן הרבה דיוקים. הדיוק לפי דעתי הבסיסי והיסודי שאנחנו צריכים לקחת לעצמנו, כתוב מה שמועה שמע ובא. יש הרבה פעמים שבן אדם שומע ושומע ושומע ורואה ניסים וזה, ושום דבר, הוא מתלהב באותו רגע, אבל לא נשאר מזה כלום. אתה יכול לראות אנשים שבמהלך החיים חוו ניסים וראו, ויכול להיות הייתה להם התלהבות רגעית של יום, יומיים, שלושה, לא נשאר מזה שום דבר. מה גורם לבן אדם שהקדוש ברוך הוא כבר עושה איתו חסדים, ומתגלה אליו, ומראה לו, אני פה. לא מה שאתה רואה, לא מה שאתה שומע, הוא בא. אם אתה מחליט, אני בא, אני מתחיל. אפשר לראות את מלחמת עמלק, ואפשר לראות את קריאת ים סוף. למה כתוב את שני הדברים האלה? כי תראו, היה 10 המכות, תארו לעצמכם, ננסה לדמיין לעצמנו 10 המכות בימינו אנו. לא נשאר אחד, לכאורה, שיחלל שבת. תארו לעצמכם בנוסף על זה קריאת ים סוף. אתה רואה יד השם, שנה שלמה. אתה רואה גילויי השם בניסים על הטבע. אבל אתם רואים שמיד אחרי זה הגיע עמלק וקירר את כל הסיפור. למה? אפשר לראות, אפשר לשמוע. אם אנחנו לא עושים, אין לזה שום ערך לכל הראייה. אנשים הרבה פעמים אומרים לעצמם, אם אני אראה ניסים, אני אחזור בתשובה. אלה שטויות. כי ניסים רואים כל הזמן. אתה תחזור בתשובה אם אתה תתחיל לקיים. אם תתחיל להתפלל, תתחיל להניח תפילין ותתחיל לשמור שבת, אז תחזור בתשובה. וזה מה שכתוב כאן. מה שמועה שמע, הוא בא. ברגע שהוא בא, אז זה נתפס אצלו. וזה היסוד של פרשת השבוע, נעשה ונשמע. וזה הסוד הגדול, שעם ישראל הקדימו נעשה לנשמע. כי לכאורה אין לזה הרבה הבנה והסבר. איך בן אדם יכול להקדים נעשה לנשמע? הרי בשביל לעשות צריך לשמוע. אי אפשר לשמוע לעשות בלי לשמוע. וכתוב בגמרא במסכת שבת שעם ישראל זכו לדרגה מאוד גבוהה על זה שהם הקדימו את נעשה ונשמע. מה העניין? העניין הוא שיש כאן סוד גדול. הסוד הוא שבשביל לשמוע, להבין תורה, בשביל להתחבר לתורה ולמצוות, אתה צריך לעשות. ושתעשה, גם אם אתה לא כל כך מבין, תתחיל לעשות. ודרך העשייה יבוא גם השמיעה וההבנה. אני תמיד אוהב לספר את הסיפור שלפני כבר 25 שנה,
הייתי בסמינר של ערכים, והיה שם איזה בחור חילוני מאוד, קיבוצניק, שהיה נשוי לספרדיה. אז הוא בא ממשפחה עם רקע מאוד מאוד מאוד, לא אנטי, אבל לא ידעו כלום. היה מקיבוץ של השומר הצעיר, שום דבר. והיא באה ממשפחה מרוקאית, מסורתית, שכן היה לה, והם התחתנו. אחרי שנולדו להם ילדים, מאוד הפריע לה הבורות שלו, שהוא... בכל זאת, היא לא חיפשה להיות דתייה, אבל היא רצתה שבת, קידוש, חגים, משהו. הבן אדם לא ידע כלום. אז הם הגיעו לסמינר. הם ישבו שם, אני הייתי באותו סמינר, זה היה במגדל העמק. הם ישבו שם 4 ימים. דווקא היא לא הרבה באה להרצאות. למה היא הדתייה, היא כבר רבנית. הוא היה רציני, הוא הגיע כל פעם להרצאות וזה, והשתתף. בלילה האחרון, היה כזה סימפוזיון, שאלו אותו מה אתה אומר. אז הוא אמר שהוא שמע כל מיני דברים מעניינים, חלק פעם ראשונה בחייו, והוא יבדוק, הוא יראה. אני זוכר, הוא ככה הציר. הוא אמר, אני לא הולך מחר להניח תפילין, אני לא הולך מחר לשמור שבת, אני הולך לבדוק. ואז קמה איזושהי בחורה מהצד השני, ואומרת לו, אדוני, תשמע, הסבא של סבא של סבא שלך אמר שהוא קודם מניח תפילין, אחרי זה הוא יבדוק. מה אתה חושב, שאתה קודם תבדוק ואחרי זה תתחיל להניח תפילין? אז כל החיים תבדוק. אז הוא אומר לה, מי זה הסבא של סבא שלי? אז הוא אומר, אבותינו, האבא שלי והאבא שלך עמדו על הר סיני. שאלו אותם, אתם רוצים תורה, רוצים תפילין, רוצים שבת, רוצים כשרות? אז הם אמרו, נעשה ונשמע. הם לא אמרו נבדוק ביום ראשון, שני, שלישי ונראה מה לעשות. לא אמרו לשמוע ונעשה. בדיוק. אז זה אותו דבר, זה אותו יסוד. היה אתמול ט"ו בשבט, אז האדמו"ר הזקן, בעל התניא, אומר שהאדם עץ השדה, נמשל לאדם לעץ השדה, אז הוא מביא את ההשוואה בין האדם לעץ השדה, אז הוא אומר דבר מאוד יפה. הוא אומר שבעץ יש שורש, ואחרי זה יש גזע, ואחרי זה יש ענפים ופירות. הוא אומר ככה, השורש זה האמונה. שהשורש למעשה, כשאנחנו רואים את העץ, אנחנו מבינים, את השורשים אנחנו לא רואים. אנחנו מבינים שכל העץ הזה עומד על שורשים, ככל שהעץ הוא יותר גדול, ככה שורשים יותר עמוקים ויותר חזקים. זה היסוד. הוא אומר, זה האמונה. האמונה היא חבויה. האמונה זה דבר שבלב. זה דבר שבמוח. זה לא דבר שאתה... אבל מה? ככל שהאמונה שלך יותר חזקה, ככה גזע שלך הוא יותר חזק. הוא אומר, גזע זה תורה ומצוות. כך אומר הבעל התניא. גזע זה תורה ומצוות, והפירות, הוא אומר, זה השפעה של התורה והמצוות שלך. זאת אומרת, זה 3 חלקים, הוא אומר. שורשים אמונה, האמונה מולידה גזע, את האמונה זה דרך שמירת תורה ומצוות, ודרך שמירת תורה ומצוות, שזה בא מהאמונה של בן אדם, אז גולדים הפירות. ואז הוא מוסיף דבר מעניין, הוא אומר, תראו, הרי אין שום מטרה, אין שום עניין של שורש וגזע בלי פירות. כל המטרה של כל הסיפור הזה שזה יביא פירות. לכן הוא אומר אותו דבר. כל הרעיון וההשפעה של האמונה זה דרך תורה ומצוות, וזה דרך שהתורה והמצוות יעשו השפעה לבן אדם. אותו דבר ראיתי בהקשר הזה, שאנחנו מדברים עכשיו, שהקדוש ברוך הוא אמר לעם ישראל בהר סיני, אם אתם מקבלים את התורה, מוטב, ואם לא, שם תהא קבורתכם. אז שואלים פה, למה זה שם תהא קבורתכם? פה תהא קבורתכם. מה זה שם? הרי איך כתוב? כפה עליהם הר כגיגית. אז ראיתי חידוד יפה, הוא אומר, בן אדם אומר, לא עכשיו, אני יודע, אני מאמין, אבל מחר אני אתחיל ללמוד, מחרתיים, שבוע הבא אני אתחיל לשמור, עוד שנה. אז הוא אומר, השם הזה, זה הקבורה שלכם, בסוף תגיעו עם זה עד הקבורה. בן אדם צריך לעשות הרגע, עכשיו. זה הנעשה ונשמע. טוב, זה העניין הראשון. עניין שני, יש כאן, כתוב שפרשת השבוע שלמשה רבנו היה 2 בנים. אחד הוא קרא לו גרשום, ולאחד הוא קרא אליעזר. וכתוב כאן את הסיבה, למה הוא קרא להם גרשום. אז גרשום כתוב, כי גר הייתי בארץ נוכריה,
ואליעזר זה אלוקי אבי בעזרי ויצילני מחרב פרעה. זאת אומרת, הוא הנציח את השמות של הילדים שלו, לאחד הוא קרא גרשום, לאחד הוא קרא אליעזר. הסיבה, גרשום מלשון גר הייתי בארץ נוכריה, ואליעזר זה סייעתא דשמיא, כאילו אלוקי אבי בעזרי ויצילני מחרב פרעה. הרי כתוב ששמות של בני אדם זה דברים שבאים לבן אדם בנבואה, וזה לא סתם, כמו שהגמרא מביאה. עכשיו, משה רבנו, כתוב את זה בתורה, זה נצח נצחים. אז הוא חושב שמשה רבנו נתן כאן דרך בעבודת השם, דרך השמות של הילדים שלו, הוא נתן דרך בעבודת השם לכל אחד מאיתנו עד סוף כל הדורות. שני דברים בן אדם צריך לדעת בחיים שלו. דבר ראשון, גר הייתי בארץ נוכריה. בן אדם שאף פעם לא, אנחנו מדברים על זה הרבה, על העץ הרע, שהוא גורם לבן אדם כל הזמן, אם נכשלתי כבר, אז אני כבר לא יכול, ואני כבר לא מסוגל, ואני לא יכול להתרומם. הוא מאוד מייאש ומדכדך את הבן אדם. אני לא פעם פגשתי אנשים, אני לא מתפלל, אני לא יודע, אני כזה כבר, מה יש לי, מה אני ככה, ואני כזה, ואני כזה, כל מיני דברים שאפילו לא צריך להגיד אותם. אז מה, אין לי כבר חשק לתפילה, לא בגלל שהוא מיואש מהחיים או משהו כזה. יש מיואש מהרוחניות של עצמו. זה הכוונה. וזה אולי אחד היצר הרע הכי קשים שיש. למה הבן אדם לא יתרומם בחיים שלו. הרעיון שבן אדם צריך, ברור שצריך לעשות תשובה, ברור שצריך, אבל צריך ללכת הלאה, צריך לדעת. זה מה שאומר משה רבנו. גר הייתי בארץ נוכריה. אתם יודעים, גר זה בן אדם, הוא לא תושב קבע. גר זה תייר. פעם פה, פעם שם. אומר משה רבנו, אתם תיירים. גם בדברים, בן אדם עשה עבירה, בסדר, זה תייר, אתה לא התבעת, אתה לא חס ושלום רשע. אתה לא חס ושלום בן אדם שהתנתקת. זה אחד. שניים, אומר משה רבנו דרך הבנים שלו, החיים זה סייעתא דשמיא. אליעזר, אלוהי אבי בעזרי. אתה הולך עם סייעתא דשמיא, הקדוש ברוך הוא צועד איתך והולך איתך. כשבן אדם יש לו את שני הדברים האלה, אז בסייעתא דשמיא בן אדם יכול להתרומם ולהגיע, ולא חס ושלום להתייאש ודברים כאלה. על השמות הרב. כן. אם השם בא בנבואה, כן. יש מנהג ללכת לשאול את הרבנים, נגיד, לפני שילד נולד, איך לקרוא לו, איך זה. למה הולכים אם זה, יש נבואה לבן אדם? שאלה טובה, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. שתי תשובות לי בדבר. דבר ראשון, בדרך כלל, כשהולכים לרבנים, לא שואלים את הרבנים על השם, איזה שם לתת. אלא אומרים לרב, אני רוצה לתת את השם הזה והזה, זה בסדר? למה? כי בכל זאת יכול לפעמים להיות לבן אדם, גם בנבואה, אתה יודע, צריך סייעתא דשמיא גם לנבואה. יש כל מיני סוגי נביאים. דיברנו על זה אז בעניין הזה, שדיברנו אז על החלומות וכל הדברים האלה שכתוב מצד אחד שהקדוש ברוך הוא מדבר בחלום וזה, אז הבאנו את הגמרא שמה שהיא עושה סתירה. הגמרא אומרת שיש נבואה על ידי מלאך ויש נבואה על ידי שד, יש דבר כזה. אז קודם כל דבר צריך הכוונה, צריך ברכה. והראיה, אתה רואה באמת שאנשים לפעמים באים לשאול שאלות על שמות. אני הרבה פעמים מקבל טלפונים על זה. ומה אני אגיד לך, אנשים מביאים בזה, וזה טוב שאני משתדל לכוון אותם אז לא כל שם בא בנבואה. אז עכשיו, הכל, גם דברים לא טובים. תשמע, נבואה של בן אדם זה לפי הבן אדם. כן. אז הוא יכול להציל. עכשיו, יש כאלה שכן הולכים לרב, ואומרים, הרב ייתן שם לילד שלי. אז אלה, זה דרגה יותר גבוהה, שאלה מעבירים את הכוח לרב. אבל זה רק אנשים שמבוטלים לרב לגמרי. זה לא כל אחד יכול לעשות. זאת אומרת, בן אדם שרוצה שהרב ייתן שם לבן שלו, זה רק בן אדם שהוא כל כולו מבוטל תמיד. אנשים שמתקשרים הרבה פעמים, איזה שם לתת? אולי כבר בחיים שלי מאות כאלה טלפונים. אני בחיים לא נתתי לבן אדם ממני שם. אני אומר לו, תגיד לי איזה אתה רוצה לתת. ואז אני יכול לכוון אותו בתוך השמות שהוא נתן. אבל אם אתה מחובר לרב 24 שעות, ואתה מבוטל אליו לגמרי, אז הרב הזה יכול לקבל את הכוח ממך. זה כבר משהו אחר. אבל זה צריך להיות דרגה גבוהה של תלמיד.
הפסוק אומר, ויאמר אל משה, אני חותנך יתרו בא אליך. אז הרב זילברשטיין סיפר פה פעם סיפור מאוד מעניין. הוא סיפר על הפסוק, אני חותנך יתרו בא אליך, ואשתך ושני בניה עמה. הוא סיפר מעשה שהיה אצלו בבית, לפני שנים רבות. עוד אשתו המנוחה, זיכרונה לברכה, 2 בלילה, היא שומעת דפיקות בדלת, והיא מתקרבת לדלת, והיא שומעת אישה בוכה בכי מר, אישה צעירה. בקיצור, היא פתחה את הדלת, הרב ישן, שאלה אותה מה קרה, היא אמרה שהתחתנה שלשום בלילה, ובעלה עזב אותה. זאת אומרת, זו הייתה קלה באמצע 7 בחודש, יומיים אחרי החתונה. בעלה עזב אותה. שאלה אותה 2 בלילה. אישה חרדית, בחורה עם כיסוי ראש, חרדית לגמרי, בחורה צעירה. שאלה אותה הרבנית מה קרה, אמרה לה שאימא שלה בצעירותה הייתה נשואה לערבי, והיא נולדה לערבי. ואימא שלה אחרי כמה שנים ברחה וחזרה בתשובה, והיא גידלה אותם כבנות, ולא היה שום קשר עם האבא הערבי. אבל האבא הערבי כל הזמן חיפש לנקום כל הזמן, כי הוא היה כועס על זה שהילדים שלו הלכו. בקיצור, מה שקרה שלמחרת החתונה, הוא ידע כנראה, הוא היה כל הזמן, כנראה זה ערבי ישראלי, תעודת זהות. כחולה, כן. ואז הוא הגיע, למחרת החתונה, הגיע אליהם הביתה, והבעל שלי פתח את הדלת, ואמר לו, הוא הגיע עם כפיה, ממש כמו ערבי, והוא אמר לו, תדע לך, אשתך, אני אספר לך את הייחוס שלה, אני אבא שלה. הם העלימו, זאת אומרת, הוא ידע, חתן ידע שמשהו עם האבא לא ברור, אבל הוא לא חשב על עניין של ערבי. לא יודע, משהו לא ברור, כזה בסדר. אמר, אני אבא של אשתך. עכשיו, הוא חטף שוק חייו, בכל זאת, אז הוא טען שזה מקח טעות ופה ולא אמרו לו, והוא ברח, אמר עדיף עכשיו, לא לחיות עם אישה שאבא של הערבי, וזה, ברח. והיא בוכה בכי מר. אז העירה את הרב, הוא מספר. הרב לקח את הפרטים שלו, ויצר איתו קשר למחרת, ואמר לו, אני אגיד לך משהו. אתה טוען על מקח טעות, לא גילו לך. אז בוא אני אספר לך. יש גמרא במסכת יבמות, ששם הגמרא דנה בדיוק בדבר הזה. מה קורה, איזה פסול יש באישה שאבא שלה ערבי ואמא שלה יהודיה. זה גמרא ביבמות, שם כמה דפים. המסקנה שם של הגמרא, שמותרת לבוא בקהל, כזו אחת, היא לא ממזרת או זה, יש לה בעיה עם כהנים. כן, כהן לא יכול להתחתן עם אישה כזו. כהן לא יכול להתחתן עם אישה שאבא שלה ערבי ואמא שלה יהודיה. למה? למה גם זה נוצרי? כן. כהן, כי כהן, אצל כהן זה עניין של חלל, זה פסול. כהן יש לו קדושה, ולכן... אבל היא לא נקראת חלל. היא לא נקראת, אבל זה פסול בשביל כהונה, זה פסול. להתחתן עם זה. עכשיו, אם צריך לקחת בחשבון שאם כבר כן היה נישואים, אז אין גירושים במקרה הזה. בדיעבד אין. אבל להתחתן לכתחילה, לא. עכשיו, מספרת הגמרא שמה, מעשה בעל אחד לפני רבי יהודה, ואמר לו, אני בא מאבא גוי ומאמא יהודייה. אף אחד לא רוצה להתחתן איתי. אני ידוע בשכונה, בעיר, שאבא שלי הוא ערבי, אבא שלי הוא גוי. מה אני עושה? אני צריך להתחתן. אומרת הגמרא, אמר לרב יהודה, לך למקום שאין מכירין אותך ותישא בת ישראל כשרה. אתם שומעים? אומר לו, הנה, אבל כל המפרשים שמה אומרים, מה זאת אומרת? רב יהודה נתן לו עצה ללכת לרמות? ממה נפשך? מה קורה כאן? עכשיו אני רוצה להגיד לכם כזה במאמר המוסגר, שיש הלכות גדולות בענייני שידוכים. זה לא כל כך פשוט. בשידוכים יש הלכות גדולות. בן אדם יש לו פגם, או לכלה יש פגם מסוים. האם צריך לידע או לא צריך לידע? האם זה יקרא מקח טעות או לא יקרא מקח טעות? זה דברים הלכתיים, כל דבר צריך להיות נדון לגופו של עניין. אי אפשר לתת לזה כללים, אבל זה דברים יש דברים
פה יוצא שרב יהודה בעצם מה אומר לו? רב יהודה אומר לו, לך למקום שלא מכירים אותך, וזהו, ותיסע. בא, אז פה אני רוצה לכם דבר מאוד מעניין. בא קהילות יעקב, הסטייפלר, האבא של רב חיים קניבסקי, בספר שלו, ביבמות, והוא מסביר כאן יסוד מאוד מעניין, תשמעו. הוא אומר ככה, הוא אומר שמקח טעות, הכוונה היא שבן אדם, גם אחרי שהוא עשה את העסק, והיה בתוך העסק, והתגלה לו הנתונים, אז הוא מתחרט, הוא לא רוצה את זה. זה מקח טעות. אבל בן אדם שעשה עסק ולא ידע, רימו אותו. אבל אחרי שהוא עשה את העסק, הוא בסך הכל נהנה, זה גם מלכתחילה לא נקרא מקח טעות. מה זאת אומרת? אני אסביר. אומר הרב ככה, כשאתה תתחתן עם האישה הזאת, ותהיה איתה נשוי 5-6 שנים באושר, לא תדע. ויהיו לך ילדים. ואחרי 5-6 שנים שכבר התרגלת אליה, ואהבת אותה, ויש לכם ילדים יחד, יבואו, יגידו לך, תשמע, אתה יודע, אבא שלה ערבי. תגיד, לא נעים, אבל אני לא הולך לוותר על אשתי. אני לא הולך לוותר על אשתי, אני אוהב אותה. היום אתה 24 שעות אחרי החתונה. אתה עוד לא חי איתה, אין לך עוד אהבה איתה. אין לך ילדים איתה. אז כרגע אתה רואה את זה כמקח טעות. וזה הסיבה שרב יהודה אמר. הוא אמר, לך למקום שלא מכירים. תתחתן. תבנו משפחה. אחרי כמה שנים שהתגלה, הרי לא תגיד אני אעזוב אותו בגלל דבר כזה. חידש כאן הקהילות יעקב, שבדבר כזה גם מלכתחילה אין מקח טעות. זה יסוד גדול. ולכן אמר לו, כל הבעיה שלך רימו אותך? הם לא רימו אותך. זה להלכה הם עשו נכון. לך ותחיה את אשתך בשלווה ובאושר, והם הלכו ובאמת התחתנו ונולד להם בן. אז הוא מספר שמה שהוא הזמין את הרב לסנדק, והוא קרא לילד על שם הסטייפלר. הוא קרא לילד יעקב ישראל, שהיסוד שלו זה החזיר שם את הזוגיות. זה סיפור מעניין. דרך הדיברות, ויש את כבד את אביך ואת אמך, למען יאריכון ימיך. יש הרבה שאלות בעניין הזה של כבד את אביך ואת אמך. נגיד את זה לרפואתו של הרב אלישיב, כי זה דבר שהגיע בסופו של דבר להכרעה אצלו. הסיפור היה, דרך אגב הסיפור הזה היה אצל אדם מאוד מפורסם, שהוא כבר זיכרונו לברכה נפטר. הוא היה חבר כנסת פעם בשם אברהם רביץ, שהוא היה חולה דיאליזה. והלכו לו הכליות, והיו צריכים לעשות השתלה. אז לקחו את הילדים שלו, יש לו 11 ילדים, כמדומני, אולי פה אני טועה, כמדומני רובם בנים, או שיש שם גם בנות, ונמצאו כמה מתאימים, שבדיוק הכליה תתאים לאבא. אבל התחיל ריב בין הילדים, כל אחד רצה לתרום את הכליה. אז קודם כל הרב פסק שבנות יוצאות מהסיפור, הבנים קודמים. נהיה כאן שאלה של כיבוד אב. ואז נהיה ויכוח בין שני אחים. בין אח הבכור שהיה מתאים לאח שהוא יותר קטן בגיל. והם התחילו לריב ביניהם. מי יתרום לאבא את הכליה? האם הבן הבכור או הבן השלישי הרביעי? הבן הבכור טען, כתוב כבד את אביך ואת אמך, פרשת שבוע, שואלים בגמרא למה זה עת, כבד את אביך ואת אמך, מה זה תוספות? עת לרבות אחיך הגדול. יש כזה מושג, עת לרבות הבן הבכור. טען הבן הבכור, אני בן בכור, אז אני בכל זאת יותר קרוב לכבד. וזה הגיע להכרעה אצל הרב אלישיב, האם צריך לוותר. אז הוא הביא משולחן ערוך אורח חיים, יש שם איזושהי הלכה בכיבוד אב ואם, ויש שם סיפור בצד, יש שם אחד התוספות, זה נקרא שערי תשובה. והוא מביא שם איזשהו סיפור. מה הסיפור? סיפור מאוד מעניין. היה באיזה עיירה, היה איזה לולב, וכנראה לא היה לולבים באותה שנה. והחליטו לעשות על זה מחירה פומבית, מי שיזכה בלולב. היה שם עשיר גדול, שהוא הלך על המחירה, והוא רצה לזכות את הרב של העיר שהוא יקבל את הלולב. הוא לא רצה את זה לעצמו. וידעו מזה. והוא התחיל להעלות את המחירים, והיה שם איזה יהודי, שהוא החליט שהוא רוצה את המצווה,
והוא התווכח עם הזה, ובסוף הוא עלה. הבן אדם האחר, הוא עלה את המחיר והוא זכה. וזה היה בשבילו. בשמחה שהרב יבוא לברך אצלו. אז התנפלו על אותו בן אדם, אמרו לו, אתה לא מתבייש? אתה לא מתבייש? אתה יודע שהוא רוצה לקנות את זה לרב, מה אתה הולך והעלית את המחיר וכו'. מה זאת אומרת? למה עשו מחירה? כי המחירה היא פה לא, המחירה היא לא לקודש. הגיע סוחר עם לולב אחד, סוחר, ערבי אולי אפילו. לא היה כאן מחירה שהצדקה לבית כנסת. הביאו לולב אחד, ההוא קלט, הסוחר קלט שיש בכל העיירה לולב אחד, אמר כל המע"מ במחיר יבוא ויקח, אמר מי נותן 100, 200, 300 לכיס. אז אמרו לו, הלו, אתה יודע שהוא רצה לקנות את זה לרב, מה אתה הולך ומעלה את המחיר ולוקח את זה לעצמך? אז הוא טען, מה זאת אומרת? כתוב שבמצוות אין מכבדים גדול, לא נותנים כבוד, זה במצווה, אני רוצה לזכות במצווה. אומר שמשרת תשובה, שהוא צודק ותבוא עליו ברכה, ואכן אין, בדיני נפשות אפילו, אין, הוא אומר, ובמצוות בוודאי שלא. אז טען הרב אלישיב, אותו דבר בעניין הזה. הרי כל הוויכוח על מצוות כיבוד אב, מצוות כיבוד אב אין מושג לכבד את האח הגדול. בסופו של דבר הוא הכריע שיעשו גורל. רק מה שאין לי בהכרעה מי זכה בגורל, זה אני לא יודע עד היום. אפשר לברר את זה, אבל אני לא יודע מי זכה, סתם מעניין לעשות גורל. דרך אגב, הרב אלישיב עצמו הוא חתנו של רב אריה לוין. הידוע. של האסירים. של האסירים, הרב אריה לוין זה החתן, זה חמיב. אומרים שרב אריה לוין הוא עשה 40 יום בכותל כדי לזכות ברב אלישיב לחתן. הוא למד בישיבת עץ חיים. סיפור מאוד מעניין בכלל על הרב אלישיב זה... הוא דרך אגב אחד הצדיקים שיודעים בדיוק את הגיל שלהם גם כן. יש מכתב אותנטי מהסבא שלו. הסבא שלו היה אחד מגדולי המקובלים. אמרו עליו שגם אם הוא היה בתקופת האריזל, אז הוא גם היה נחשב למקובל גדול. החפץ חיים פעם הגיע לעיר שלו, ולעיר שהוא היה, והוא פספס אותו בכמה דקות. והחפץ חיים בכה. שואל את החפץ חיים, מה אתה בוכה? אמר החפץ חיים על הסבא שלו. קראו לו, הוא הוציא ספר שנקרא לשם שבו והחלמה. זה אחד הספרים העמוקים ביותר בקבלה. קראו לו בעל הלשם. זה היה הסבא שלו. אז הוא אמר, בעולם הזה עוד הייתי יכול לראות אותו, בעולם הבא אף אחד לא יצליח לראות אותו. כך הוא אמר על הסבא שלו. בעל הלשם. אז יש מכתב אותנטי בכתב ידו של הלשם, שהוא כותב לקרוב משפחה שלו, מכתב, הוא כותב לו, אתמול זכינו להכניס את נכדי בבריתו של אברהם אבינו, אתמול ח' בניסן, תר"ע. זה לפני 102 שנה בדיוק. ויקרא שמו בישראל יוסף שלום, והוא עתיד להיות גדול בישראל. כך כתוב. עכשיו אני אספר לכם דבר מדהים. אבל הרב אלישיב אמרו עכשיו חולה בית חולים בן 108, לא? 102, בדיוק. 108. עכשיו תשמעו. עכשיו תשמעו. עכשיו גם אתה יצאת מהפרש שלך. אתה צורק איתך. עכשיו תשמעו. דבר מדהים. ההורים שלו, ההורים של הרב אלישיב, הם היו נשואים הרבה שנים ולא זכו לילדים. הוא נולד 22 שנה אחרי החתונה והיה בן יחיד. איפה? היה בזמנו איזה רופא גדול בפריז, שהוא היה נחשב למומחה שהכי גדול בעניין הזה. 20 שנה אחרי הנישואים, הם אספו, הם היו גרים, זה היה כמו לנסוע היום מכאן עד סוף העולם. הם אספו את כל כספם ועשו השתדלות אחרונה והגיעו עד פריז. הגיעו לרופא הזה, בדק אותם, את ההורים שלו, ואז הוא אמר להם את המשפט שאומרים שיגדל לי שערות פה, אצלכם יהיו ילדים. חזרו הביתה, ושנה אחרי זה היא נפקדה. שאלו אותה מה, אז היא אמרה ככה, תשמעו מה אמא שלו אמרה. היא אמרה 21 שנה התפללתי, 20 שנה התפללתי,
אבל בלב ידעתי שיש איזה רופא גדול שהוא, אחרי שהרופא אמר שלי לא יוכל להיות ילדים, הבנתי שאני רק תלויה בו יתברך. ואז התפילה שלי כבר הייתה אחרת, ומהתפילה הזו היא נפקדה והוא נולד. זה הסיפור שלו. הוא בן יחיד? בן יחיד, כן. עכשיו, אם אנחנו מדברים על העניין של הכליות, אז אני אספר לכם עוד משהו מעניין, שגם כן היה שאלה הלכתית. היה בן אדם שרצה לתרום לאחיו כליות, כליה כמובן, ונמצאו שתי הכליות זהות ושוות גם הימנית וגם השמאלית. שתיהן כשרות בשביל ההשתלה. הוא שאל שאלה הלכתית, איזה כליה לתת? את הימין או את השמאל? מה זה משנה את ה... שאל, מבחינה הלכתית, לא היה משנה, מבחינה רפואית לא היה משנה. אז הוא פסק לו לתת את השמאל, כתוב לב חכם בימינו וכסיל בשמאלו. יש שם בגמרא בברכות, שכנראה, הרי הכליות זה המחשבה. בטח, מחילה. מה ההבדל בין אדם תורם אחרי המוות או אדם תורם בתוך החיים שלו? מה ההבדל בין? אסור לתרום. זה כבר תלוי משהו מה, אחר תלוי מה, לגמרי. תלוי איזה איבר. יש דברים שאפשר לתרום. זה כבר משהו אחר לגמרי ממה שאתה מדבר. מדברים על הלב, הלב. בדרך כלל, אפשר לתרום מכליה. מה שאתה מתכוון בהשתלת איברים, לא מדובר לבן אדם אחרי המוות. מדובר על בן אדם שהוא עדיין חי. וברגע שהוא ימות כבר אין מה לעשות עם הדברים שלו. אבל הוא צריך עוד טיפה חיים. עכשיו, בשביל שיוכלו להשתמש עם האיברים שלו, הוא עדיין צריך לחיות. אבל זה סוג חיים שבהגדרה הרפואית זה מוות קליני. מה זה נקרא מוות קליני? מוות קליני זה נקרא שהמוח משותק לגמרי, מת, אבל יש עדיין הלב וכו' וכו'. כשעדיין המנוע פועל, אז הרופאים יכולים לקחת את האיברים. ברגע שבורא עולם לוקח את הנשמה לגמרי. וכאן יש שאלה הלכתית גדולה, שעד היום גדולי ישראל לא יכולים להכריע בדבר הזה. האם אפשר להגדיר בן אדם מת על ידי שבץ מוחי או על ידי הלב? היות וההכרעה הזו לא ניתנת כרגע, אי אפשר להכריע בדבר הזה. לכן ברגע שאתה לוקח את הלב שלו למשל, כשהוא עובד, למרות שיש שבץ מוחי, יכול להיות שאתה רוצח באותו רגע, ואין מצילים חיים מפני חיים. עכשיו זה יכעס אותך. כליות זה דבר כזה, אפשר לקחת לו? כל דבר, זה לא משנה, אחרי שהוא מת לא שווה כלום. לא, בגלל שהוא חי ויודעים שעומד למות, אפשר לקחת לו. לא, כי כל פעולה שתעשה אתה תהרוג אותו, גם אם אתה תיגע לו בכליות אתה תהרוג אותו. לא צריך לגוע בלב בשביל להרוג אותו. אדם שנמצא בשבץ מוחי, כל תזוזה תמית אותו. לא שבץ מוחי, בן אדם שנפטר לגמרי. אין מה לעשות עם האיברים. מה זה כל הכרטיסי עדי וזה? זה רק בחיים. עדיין בחיים. זה בן אדם שקרא לו שבץ מוחי, שהוא לא מת. אם הוא מת, רק לשבץ מוחי עשינו מתת חסד יעד. אם הוא מת, זה רק שבץ מוחי כאילו... מה? העדי הזה, כל העדי הזה. רק שבץ מוחי. אין להם מה לעשות. בוא אני אגיד לך משהו. הרפואה היא מאוד מפותחת, אבל הרפואה יכולה לעשות יש מיש. יש מאין היא לא יכולה לעשות. אם בורא עולם לקח, בורא את השלטר, אין מה לעשות, שנייה אחרי זה. שהשלטר של בורא עולם עובד, על השלטר שלו אתה יכול לבנות תיאוריות ותיאורי תיאוריות. בכל אופן, אז הוא אמר לו שייתן את השמאלי. כי בכל זאת, הוא לא צריך לתת את הימני. ראיתי את החידה, החידה אומר, הרי כתוב שהכליות נותנות את העצה וכולי וכולי, אז אומר החידה, על הגמרא במסכת ברכות, אומר החידה הקדוש כך, שאלתי חכמי הניתוח, איך זה ייתכן? הרי הכליה זה עבר, איך זה יכול להיות שזה נותן את העצה ואת החוכמה? אומר החידה הקדוש, ונאמר לי שבתוך הכליה ישנם קנים דקים שגודלם כחוט השערה, ואלו מחוברים למוח ומעבירים משם לשם. כך מביא החידה הקדוש במסכת ברכות. אומר את זה שוב פעם. כן. עכשיו נדבר כמה מילים על קבלת התורה. כתוב שבזמן קבלת התורה עלה משה רבנו לשמיים לקבל את התורה. אז כתוב שאמר משה רבנו, אמרו המלאכים למשה רבנו, הם עצרו אותו, אמרו לו מה זאת אומרת? אתה לא לוקח תורה. תורה, חמדה, גנוזי, תף, קוף, עין, ד' דורות, לפני בריאת העולם.
מי אתה שתבוא ותיקח? מה לילוד אישה בינינו? הם היו. ואז כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר לו, תחוז בכיסי ותענה להם תשובה. אז יש ככה. כתוב שמשה רבנו אמר, התחיל איתם מ10 הדיברות מההתחלה. אמר להם, לא יהיה לך אלוהים אחרים. וכי אתם משועבדים לאומות אחרים, מה שייך לכם המצווה הזו? זכור את יום השבת לקדשו, וכי אתם עובדים כל השבוע? כבד את אביך ואת אמך, קשור אליכם? מה אתם קשורים לעניין? הוא עבר איתם דיבור. לא תרצח, הוא אמר להם, וכי קנאה יש ביניכם, שאתם באים לידי רציחה? זהו, וככה ענה להם. אז מסביר המגיד מדובנה, ככה בצורה יפה, מה פה היה הדו-שיח? אז הוא אומר מספר שהיה איזה אבא עשיר, שהיו לו כמה בנים שגרו במקום רחוק. ואבא רצה לשלוח, לאחד הילדים שלו הוא רצה לשלוח כסף, אני יודע, אבנים טובות מרגליות. אבל הוא לא רצה שיגלו את זה, אז מה הוא עשה? הוא לקח זוג מכנסיים, ובפנים הוא מילא את זה עם אבנים טובות ומרגליות ותפר, וככה העביר את המשלוח. כשזה הגיע, היו שם 3 בנים, וגילו את האוצרות הגדולים בכיסים. עכשיו כל אחד טוען, לי רצה אבא לשלוח, לי רצה. ואז באו לבית דין. בא הבן הבכור ואומר, מה זאת אומרת? אני יודע שאבא רצה לשלוח לי, אני הבן הבכור וכו' וכו'. בא הבן השני, אמר הבן השני, אני אביא לכם מכתבים שאבא שלח לי במשך השנים, ותראו באיזה הערצה, באיזה הערכה, בטוח שלי הוא התכוון. הגיע הבן הקטן, אמרו לו הדיינים, מה יש לך לטעון? אמר, אני לא איתן לו מכתבים ולא בן בכור, אני איתן דבר מאוד פשוט. תנו לי את המכנסיים, אני נכנס כאן למלתחה, ואני לובש. על פי מי שזה המידה שלו, לאליו אבא התכוון, אבא איש חכם. אח שלי 1.80 מטר, השני 1.70 מטר, אני 1.40 מטר. בוא נראה, שמאל, מדיום, לארג'. שמאל, זה שלי. מיד הדיינים פסקו אליו. אומר המגיד מדובנה, זה הסיפור כאן. ברור שמשה רבנו יכול להגיד להם כל מיני דברים. משה רבנו רצה לומר להם, רבותיי, אתם מספרים על חמדה גנוזה, מתאים לכם? לא תגנוב מתאים לכם? לא תנאף מתאים לכם? לא מתאים. זה דבר אחד. שם בגמרא במסכת שבת, יש שם גמרא מאוד מעניינת, אפשר לראות זה בדף פ"ט, גמרות מאוד מעניינות שם. שם כתוב שביקשו המלאכים לפגוע במשה רבנו. זה נמצא בילקוט שמעוני במקרה. ביקשו המלאכים לפגוע במשה רבנו. חס ושלום. מה עשה הקדוש ברוך הוא? עשה את הדמות שלו דומה לאברהם אבינו, כך כתוב. פתאום קיבל פרצוף של אברהם אבינו. הם לא זיהו. הם לא זיהו. אמר להם הקדוש ברוך הוא, תראו את זה. זה אתם זוכרים, ירדתם למטה, כיבד אתכם בלשונות, עשה לכם על האש וזה. עכשיו אתם יכולים לפגוע בו? מיד נסו, וככה קיבל את התורה. מה העניין? אז ראיתי גם כן פה 2 דברים יפים שכדאי לדעת את זה, תורתנו תורה נצחית. זה כי הם חיינו ואורך ימינו. לראות גם את כל ההליכים ואת כל הכוונות שהיו שם. אמר להם הקדוש ברוך הוא, מה העניין? אז הוא אומר ככה, שהיה פעם איזה מלך שהיה לו שר, שהוא מאוד מאוד היה אהוב אצלו. והשר הזה היה טיפש. עד כדי כך הוא התגאה, הוא אמר לבן של המלך, לנסיך, לראש העצר, ככה שאבא שלך יותר אוהב אותי מאשר אותך. תראה כמה הוא מדבר איתי, תראה כמה הוא מפנק אותי וזה. הבן היה עצוב מזה, עשה עצמו חולה. נכנס לדיכאון. הביאו לו רופאים וזה. אמר הרופא, הביאו פסיכולוג, אמר הוא בדיכאון, צריך לבוא לו, לעשות לו דברים שמשמחים אותו. מה יכול לשמח אותו? אז הוא אמר, תראה, אם השרים הכי מכובדים שלך, כל יום ייכנס שר אחר אליו, ויעשה לו הצגות ומשחקים, אז הוא יראה, זה דבר שיכול לשמח אותו. הגיע התור של אותו שר שהיה מתגרה בו, והיה צריך להתחפש ולשחק לו וזה, ואז הבן של המלך נתן, פרץ מצחוק ומשמחה וקם מהמיטה. ואז הוא אומר לו, תראה, עד היום טענת שאתה יותר חשוב ממני, אבל תראה, כשאני הייתי חולה, איך שאבא שלי כיפף אותך ואמר לך, תעשה צחוק כדי להרים את הבן שלי, אז מי יותר חשוב? אומר אותו דבר, אברהם אבינו היה מצטער שאין לו אורחים. מה עשה הקדוש ברוך הוא? לקח את המלאכים ואמר להם, בואו תתחפשו כדי לשמח את הבן שלי אברהם אבינו למטה. אז עכשיו, זה מה שהוא אמר לו,
זה מה שהוא עשה למשה רבנו. הוא עשה לו פרצוף של אברהם אבינו, ואמר למלאכים, תגידו לי, מי יותר חשוב? אתם מתגרים, המלאכים זה כמו נגיד השרים. אבל עם ישראל זה בן המלך. התורה היא לבן, ליורש העצר. אמר, תראה איך שלקחתי אתכם וכופפתי אתכם בשביל הבן. זה אחד. דבר אחרון שאני אגיד לכם, מאוד יפה, שמעתי פעם, ביקשו המלאכים לפגוע במשה רבנו כשהוא בא לתורה. מה הם חשבו? מה הם חשבו? שהוא לא יקבל את התורה? שהוא לא יוריד את התורה? אלא הכוונה היא כזו. היה פעם איזה רב, שהוא היה משרת ברבנות בעיירה גדולה. ויום אחד הוא הרגיש שהוא לא מסוגל. זה עיר עם הרבה עבודה. הוא אמר, לא יכול יותר, אני כבר מבוגר. הלך לאיזה כפר קטן, קהילה 30-40 משפחות, אמר להם, אני רוצה לבוא, לפרוש שם, לבוא אליכם. הם סמכו, היה רב גדול. ואז סגרו ביניהם את העניינים, והגיע יום ההכתרה, היום שהוא צריך לעבור דירה. באו מהכפר לקבל אותו עם סוס ועגלה, ואז ראשי הקהל של העיירה שלו יצאו, התחילו לצעוק וגירשו אותם, לכו מכאן, תסתלקו מכאן. לא נתנו להם. צור, אבל הוא הבטיח לנו, יש לנו הסכמה ממנו, זה היה מסוכם איתכם. לא, בשום פנים באופן לא, אנחנו לא נוותר עליו, רבנו, מה זאת אומרת? עד ביד גואל צדק, אתה איתנו עד אריכות ימים ושנים. בקיצור, מלחמות, מאבקים, והרב עשה פשרה ובסוף עבר. לפני שהוא עוזב, שואל אותו הרב את הזה, מה רציתם? הרי סיכמתי ביניכם. אומרים לו, כבוד הרב, למענך עשינו את זה. אם הם יבואו לכאן ויראו שאנחנו בשמחה מוותרים עליך, הם יתחילו לחשוב שהם לא עשו איזה מציאה גדולה. היינו חייבים להילחם כדי שהם ידעו להעריך אותך שמה. ביקשו המלאכים לפגוע במשה רבנו. משה יעלה לשמיים, יבקש את התורה, כך, זה שלך. רגע, אולי לא מדובר במציאה גדולה. מלאכים רצו לפגוע בו, לא ויתרו, כדי שמשה רבנו בעם ישראל ידעו להעריך את התורה. תן הקדוש ברוך הוא בסייעתא דשמיא, שנזכה באמת תמיד ללמוד תורה, לאהוב תורה, גאולה שלמה, אמן כן ירצה.